40 שקל. אפשר לקחת את זה? כן. הנה, זה אני עושה. זה יפה. קח. לא, תודה. זה בשבילך. אני אעשה עוד. באמת לא. הנה, זה פה. צריך לשים פה חצץ, אבן, אפשר לשמור ראש בו, איך אפשר ככה לעבור? אני פה שומעת. אתה לא הולך לבית הכנסת? לא. זה לא מקום בשבילי. את רוצה לשתות? כן. Спасибо.